לפני שנה ושלוש ברול סטארס חזר אחי, נזכר בשיר היסטורי, שיתפתי גם בסטורי, חברים שלי שרו איתי וזה הצחיק אותי. זה שיר עם ים מורשת, אז בוא נשבור את הרשת. איזה טוב הוא ליאון, עדיין לא קולט, תראו איך הוא רזה, הטבור שלו בולט, מפעיל לו את האולטי ויוצא מהשיחים, ואז הוא מתגנב ומפרק את האויבים. או ליאון, הכי כיף איתו, קורע את השאודון, אין אף דמות כמותו. כשאתה עם ליאון אתה הופך להיות שחקן, הוא נגד כל דמות והוא מוציא אותה כזה קטן. אחלה של ליאון, גרילנדה פיניטו, דמות אגדית בינינו וקפטן בן מלכנו. ליאון כזה סוס ומלך וגבר, שניים תמיד